כדי לדעת איזו מסרגה מתאימה לסוג הצמר שבוחרים לסרוג איתו. על כל חווק של כדור צמר יש ציורים שמסבירים למעשה מה ניתן לעשות עם סוג הצמר הזה ומה אסור, בכמה מעלות אפשר לכבס את הצמר וממה הוא עשוי. כאן הציור הקטן הזה שנראה כמו שתי מסרגות והמספרים מתחת, זה למעשה הסימון של איזה סוג מסרגה, איזה גודל מסרגה הם ממליצים לכם להשתמש כשאתם סורגים עם הצמר הזה.